חשוב שרבה פעם אנחנו בריקוד מעגל של להקה חדשה, מקווה שנשמע עליה בזמן הקרוב, להקת הגמלים, השיר נקרא מוואל. אנחנו מתחילים כשכתף שמאל שלנו לכיוון מרכז המעגל, הצידה לאחור, הצידה לאחור במהירות כפולה, צעדה תימנית משקל משקל. כל זה כשכתף שמאל שלנו לכיוון מרכז המעגל. אנחנו ממשיכים. לאחור, חצי סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, מתיחה לאחור וסגור. עכשיו כתף ימין שלנו לכיוון מרכז המעגל. אנחנו ממשיכים. עקבים לימין ולמרכז. לימין ולמרכז. צ'ה צ'ה צ'ה, אחת ותפנית. ברגל שמאל. עקב דרוך סגור, פתח וסגור. הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה. למטה מחילה. פעם אחת נעשה את זה ברטף, שימו לב, הצידה לאחור, הצידה לאחור, צעדה תימנית, משקל משקל. אחורה, חצי סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, אחת וסגור. עקבים, עקבים, אחת, שתיים, שלוש. תח, תפנית, עקב דרוך סגור. אחת וסגור, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, למטה מחילה. אנחנו עוברים לחלק ב', כשהפנים שלנו לכיוון מרכז המעגל. צעדה תימנית, תימנית בשמאל, כפוף תוך כדי פיסוק קל, שתי קפיצות קלות, כפוף שתי קפיצות קלות. שוב, צעדה תימנית, צעדה תימנית, שב תוך כדי סיבוב שמאלה, אחת, שתיים, שלוש. אם ככה, היה לנו ככה, חלק ב', צעדה תימנית, צעדה תימנית, כפוף, אחת, שתיים, כפוף, אחת, שתיים. צעדה תימנית, תימנית נוספת, שב, סיבוב, אחת, שתיים, שלוש. דרוך הדקה, צעדה תימנית. אחת ומחיאה, משקל, משקל. אנחנו יוצאים החוצה בצ'ה צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, סקל, פתח וסיבוב שמאלה, החל ברגל ימין, שני צעדים, אחת ושתיים, וכל הריקוד מתחיל מהתחלה. רק להזכיר, חלק א' נרקד פעמיים, חלק ב' פעם אחת שהוא הפזמון. אחרי שרקדנו את כל הריקוד פעמיים, אנחנו עושים שוב פזמון נוסף, זאת אומרת שעובדים פעמיים חלק א' פזמון, פעמיים חלק א' פזמון, ופזמון נוסף, זה כל הריקוד. אפשר לשים מוזיקה, בואו נצטרף, נרקוד את זה ביחד.